מקרים, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דבר פלא, באמת פלא. קראתי אותו, לא הבנתי מה כתוב פה. כולנו מצפים בעזרת השם יתברך למשיח. כולנו רוצים שתבוא הגאולה כבר. כל אחד מאיתנו, יש לו את העניינים שלו, את הצרות שלו, את האתגרים שלו. רוצים שכבר יבוא משיח, חלס, כמה אפשר? והגמרא אומרת, מתי יבוא משיח? כמה ממרות, אבל ממרה אחת חייבת, חייב להבין מה כתוב שם. אומרת הגמרא, אין בן דוד בא, מי זה בן דוד? משיח. אלא עד שהתייאשו מן הגאולה. מה אומרת הגמרא? מתי יבוא משיח? ביום שתזרוק את הכיפה. תגיד, עזוב אותי, אני לא מחכה לו. הכל סיפורים, כל שנה יושבים על הרצפה, עשינו כל מה שאפשר, הנה פתחנו בית מדרש, עושים שם כל שנה שיעורים. שמע, מה אתה רוצה ממני יותר? זהו, כל שנה אומרים לי, השנה, הרב ההוא אמר ככה, זה תאריך כזה, והרבנים אמרו, הנה, קורונה הולך לבוא המשיח. אמר לי מישהו השבוע, מה, אמרו שהולך לבוא המשיח. עד שלא נתייאש מהגאולה, לא תבוא הגאולה. משיח לא יבוא. זה קשה מאוד, איך אפשר לומר דבר כזה? סותר מלא מלא מקומות בגמרא, וגם בהלכה, הרמב״ם פוסק, שכל רגע אדם צריך להגיע למשיח, כל שנייה. זה גמרא מפורשת, מה עומד מסכת שבת, כמה שאלות שישאלו את האדם, בודדות, בהתחלה, בתחילת דינו של האדם. ואחת מהשאלות, ציפית לישועה. ציפייה לישועה, כל רגע נתון, שכל שנייה, כל רגע הוא יכול לבוא, כל רגע. כתוב בגמרא שהוא יבוא בהסך הדעת, שנייה. אז האם אתה ציפית לגאולה? ציפית לישועה, אבל הציפייה לישועה הכי מקרים, זה לא רק ציפייה לישועה כללית של המשיח, כמו שאנחנו מבינים, גאולה, מקדש יבוא, והשם יתברך יוריד אותו וכו'. אלא ציפייה לישועה זה האם אתה מאמין שהשם יכול להוציא אותך מהרפל שבחיים שלך. לפעמים אדם נכנס לזה פינה בחיים, לא יכול לצאת מנה, ככה הוא מרגיש. האם איבדת תקווה? או שמה שאתה אומר כל יום בתפילה, אתה באמת מכניס אותו לתוך הלב, אני מדבר על עצמי. כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. השם, אני מחכה שתוציא אותי מהמקום שאני נמצא בו. אחד נמצא באיזה גלות של כעסים, כל היום מחלוקות, אין שבת אחת שלא עוברת עליו עם אשתו בלי איזה מחלוקת. אין. והשני אומר, תשמע הרב, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להפסיק עם הפלאפון. אני בגלות. אני לא יכול להפסיק עם הטלפון הזה. אני בא לשיעורים, מתחזק, אני גם לומד גמרא כבוד הרב, אני שומר שבת, אבל בלילה אני ממשיך עם הפלאפון כל לילה, ככה. מה הייתי בסוף הרב? אני בגלות. אחד בגלות שלו, בקינה שלו על האנשים, השלישי בסכסוכים, כל אחד מרגיש שזה גלות. אחד בחובות. תשמע הרב, אני לא יודע איך לסיים את החובות. עוטפים אחרי אנשים, מה אני עושה? כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. האם אתה מאמין שהשם יכול להוציא אותך משם? האם אתה סומך ומקווה? האם אתה סומך על בורא עולם, ריבונו של עולם, אני יודע שאתה תוציא אותי משם. והנקודה הכי חשובה, רבותיי, אהוביי, זה שבורא עולם א' הוא כל יכול, וב' זה לא שייך למצוות ולעבירות שלך. כותב ספר העיקרים, רבי יוסף אלבו. הוא אומר משהו שאני חושב, שאני קראתי אותו, היה לי צמרמורת. הוא אומר, לפעמים אדם אומר לעצמו, תשמע, אני בעל עבירות, למה שהשם יושיע אותי? למה שהשם יסגור לי את החובות? למה שהשם יעזור לי שלא יקרוס לי העסק? למה שהשם יעזור לי שלא יקרוס לי הניסויים שלי לא יקרסו? למה? מי אני ומה חיי שהשם יעזור לי? אומר רבי יוסף אלבו, תדע לך שאף פעם אל תעצור את התקווה שלך בבורא עולם בגלל סיבת האבונות. כמו שאומר דוד המלך, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה אימו פדות. השם יפדה אותך. הוא אומר ככה. רוצה לומר, אל תתייאשו מלקוות אל השם בסיבת רוב האבונות. למה? אני מלא אבונות, למה שאני אקווה? השם יושיע אותי. אני עושה שטויות, נוסע לפה, נוסע ליוון, נוסע לחופים לא טובים, נוסע למקומות לא טובים, עושה שטויות. אמנם נראה בחוץ שאני צדיק, אבל אני עושה שטויות. מה אני אעשה? יש לי יצר הרע. אומר הרב, אל תתייאש מלקוות אל השם, כי יש לך הרבה אבונות. כי אין אתה עתיד להיגאל מצד הזכויות, כי הם לא יספיקו. הוא מגלה לנו דבר חדש. אין מצוות שיספיקו כדי לגאול אותנו. אין. הוא אחד מהראשונים. אין לנו מצוות מספיק. גם אם נעשה הרבה מצוות, שמצד הזכויות מגיע לנו שיגאלו אותנו. אין. אומר הרב,
אלא הגאולה תהיה ממעמקי הצרות, על צד החסד בלבד. ולכן ראוי לאחל הקדוש ברוך הוא בלבד. מה אומר הרב? זה לא משנה אם תהיה צדיק או לא. ככל שאתה תקווה לבורא עולם, הוא יוציא אותך מהבוץ שאתה נמצא בו. לא, אבל תראה, לא, אין שום מה לראות. יש לך אבא, קוראים לו בורא עולם, הוא ברא את כל העולם. הוא דבר אחד מחפש ממך, דבר אחד. לא בגבורת הסוס יחפץ. לא בשוקי האיש ירצה, שוקיים של מסי. רוצה אדוני את יראיו ואת המייחלים? אני מחפש את המייחלים. זהו. חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. אני מחפש אנשים שמבינים, שיודעים ומקווים ומצפים שהם בראש שלהם, בטוחים, ששנה הבאה הם לא יושבו על הרצפה. כמה אני שב על הרצפה? נראה לך השם רוצה שתשב על הרצפה? אומר רבי יוסף אלבו, זה לא שייך לאבונות, תייחל אליו ויושיע אותך, בכל דבר שאתה צריך. הוא אבא גדול. יש פה משפט שעשה לי צמרמורית, אם טוב אני אכתוב, אני חוזר לגמרא שפתחנו. אומר הרב, ואף אם ירבו האבונות, תשמעו למילים האלה עכשיו, הרבה עמו פדות. איך הוא מפרש את הפסוק? מה זה הרבה עמו פדות? אי אפשר שיהיה כוח החוטא לחטא יותר גדול מכוח השם יתברך למחול. לא יודע אם אתם הבנתם מה כתוב פה. אי אפשר, תביא את הבן אדם הכי עבריין בעולם, הכי אכזר בעולם. אי אפשר שהכוח והעוצמות של העבירות שלו יהיו יותר גדולות מהעוצמה של השם יתברך למחול לו. אין כזה, לא נמצא כזה בן אדם. ואם כך, הוא יפדה את ישראל מכל אבונותיו. תבדה אותי עם האבונות. אין לי, אני לא יכול להתמודד בו לצערה. לא יכול, תעזור לי. אם אני, תבנה עליי בורא עולם, לא תהיה גאולה אף פעם. אל תבנה עלינו. תרים עיניים, תגיד השם עליי, אל תבנה עליי. אני לא יכול להביא לך גאולה. אני רוצה דבר אחד. תבדה אותי איך שאני. יגיד לך השם למה? תגיד לו, מחלקל חיים בחסד. גם ככה אתה עושה חסד עם כולם. תעשה גם איתי, מה יכול להיות? מה יכול להיות? אומרת הגמרא, אין בן דוד בעד שמה יעשו, התייאשו מן הגאולה. איזה גאולה? גאולה שאתה חושב שאתה יכול לגאול את עצמך. אני מביא את הפרנסה, אני הבאתי את האישה שלי, אני מחזיק את הבית. איך השם אתה מחזיק את הבית? שתי סירות אתה לא תחזיק כלום. מעלה לך מעלה אחת חום, אתה יושב במיטה. אחת. לא שתיים, אחת. אתה כבר כולך, תראה איך אנחנו נראים בעצום, אה? כולך כזה גמור. הלכת לשיעור, שמע, יש כמה דקות הליכה ברגל, יש חם. לא יודע, נראה אם יש מזגנים, נראה איך לא יהיה מקום, אז לא, נשאר בבית. אנחנו מרוסקים, גמורים, מעלה אחת. סיפר לי יהודי, מוצא שבת, אני מכיר אותו, ממש קרוב אליי. הוא עזב את המרכז, היה קורונה, היה עניינים, עזב את המרכז, לא יכול להחזיק מעמד שם, לסחור דירה במרכז, יש לו ילדים, שעה, אמר, אני לא יכול להמשיך, עבר לגור באשקלון. אמר, שם המחיה יותר קלה, שם להשכיר דירה, 4 חדרים זה 4,500, הוא היה גר בפתח תקווה, 8,000 שקל. זה סכום. תשמע, אני קשה לי, אני אעבור לאשקלון, ואני אמשיך בעבודה שלי. הוא עבד בעבודה קרוב ל10 שנים, אותה עבודה. מה הוא עושה? עובד בלילות. תשמעו את הסיפור שלו. עובד לילות. הוא אמר לי, יומיים בשבוע הוא עובד, מ-6 עד 6. איזה בן אדם, 12 שעות בליל, לא רואה את אשתו, לא את הילדים. אין לו חיים. אין לבן אדם חיים. הוא ישן ביום, וער בלילה. זה החיים של הבן אדם. הוא לא, אין לו כיפה על הראש, הוא לא הולך להתפלל לו כלום, שומר שבת. אני לא, אני בספק אם הוא מניח תפילין. היהודי הזה מספר לי, הוא עבר לאשקלון, הייתי איתו בקשר כשהוא עבר לאשקלון, כי אני גם גרתי שם. הוא עבר לאשקלון, ואז אמרתי, אחרי זה כמה חודשים הוא אומר לי, תשמע, אני לא יכול להמשיך. אני לא יכול להמשיך, אני קשה לי עם הנסיעות לעבודה. הוא אמר, יהיה לי קל, אשקלון, פתח תקווה, 50 דקות, בסדר. פתאום הוא קולט פקקים, עניינים, לא יכול... אין, סרט. הוא יוצא בבקרים, איך שהוא מסיים שם 6-7 בבוקר. כל העולם יוצא לעבודות. טוב, אולי לקראת הלילה יותר קל לו, אבל הוא גם יוצא ב6-5, כל הפקקים של העולם, לא יכול להמשיך. אז אני מה הצעתי לו? תשמע, תתפטר מהעבודה הזאת, בוא תעבור לדרום. הוא אומר לי, לא, מי יביא לי 10,000 שקל? העבודה הזאת מחזיקה אותי. זה גם פזם 10 שנים כמעט. אתה יודע, אם יפטרו אותי, יש הרבה כסף, אתה יודע, בפיצויים. הוא, מה אמר במילים אחרות? הפרנסה הזאת מחזיקה אותי. עכשיו תקשיבו, אני מספר לכם. אני משכנע אותו להישאר באשקלון. עזב את, אחרי 10 חודשים, עזב את אשקלון, עבר לפתח תקווה. בשבוע שהוא עבר לפתח תקווה, פיתרו אותו אחרי 10 שנים. הוא אומר, מה אני עושה? אמרתי לו, לא יודע מה, מה תעשה עכשיו באמת? עכשיו באמת מה? גם אני שואל אותך מה תעשה. הוא הולך לסחור דירה טוב, אז הוא מקבל, הוא צריך לחתום אבטלה.
חצי שנה. יש לו חצי שנה מזכורת. הוא עבד שם איזה 10 שנים. אז הוא אומר לי, תשמע, גם עבדו עליי. כתבו לי בסיס 5,000 שקל, ורק תוספות של הלילה ובונוסים. כאילו הרבבו אותו במזכורת, וזה לא מה שהוא חשב שהוא יקבל, שגם יפטרו אותו. לא יודע מה נתנו לזה 20,000 שקל, לא יודע, משהו כזה. לא זוכר בדיוק את המספר שהוא אמר לי. והיה לו בהתחלה, הוא רצה לתבוע אותה, אבל בסוף משך את זה. סרט היה איתו. אבל הוא אומר לי, תשמע, חודש, חודשיים, 3 חודשים, טוב, אני מקבל מזכורת, יושב בבית. עכשיו, אני אומר לכם את האמת, בגלל שאני מכיר את הבן אדם, והוא בן אדם קרוב אליי, פחדתי עליו, קשרתי אליו יום אחד, אמרתי לו, תשמע, מה אתה הולך לעשות? שיש לך אישה, ילדים, עכשיו, אתה יודע, דבר כזה יכול בקלות, אם אנשים אין להם אמונה חזקה בשם, בקלות, גירושין, בקלות, מחריבים את הבית, אין כסף, איך תחזיק את הבית? שכרת פה דירה לשנה, שנתיים, לא משנה כמה, 8,000 שקל. אין לך מאיפה להביא את הכסף, שתך עובדת, כמה מביאה היום, תשם ילד בגן, נגמר לך הכסף. על פי הטבע הוא לא יכול להחזיק מעמד שם. עוד כמה חודשים נגמר האבטלה. חודש לפני שנגמר לו האבטלה, אני מדבר איתו, אומר לי, תשמע, הקדוש ברוך הוא גדול, לא יודע מה, אני חושב שרוצים שעשיתי. אני סומך עליו, פתאום הוא החליף תקליט. עכשיו יש כאלה שמחליפים תקליט כי אין מה לעשות, אתה מבין? ויש כאלה שאומרים, תשמע, אני סומך על בורא עולם. עכשיו אני מדבר איתו, בן אדם עוצמתי כאילו. הוא אומר לי, שמע, אני רגוע, השם יעזור לי. אני אומר לו, אתה בטוח? הוא אומר לי, בטוח, אני מנתק, אני אומר לי, אשתי, שמי, אני מפחד עליהם. ואנחנו מדברים איתם ברמקול כאילו, היא מכירה את אשתו, קצר לכם את הסיפור. חודש לפני שנגמר לו האבטלה, הוא מקבל שיחת טלפון. שלום, מנכ"לית גדולה מאיזה חברה. אני מדברת עם יוסי, אומר לה, כן. יוסי, שלום לך, אתה עושה הובלות ככה וככה, אתה יודע ככה וככה. הוא אומר לה, כן. רק שאלה אחת קטנה, עשית חיסונים של קורונה? הוא אומר לה, לא. היא אומרת לו, טוב, אז זה לא רלוונטי. אז הוא אומר לה, למה זה לא רלוונטי? היא אומרת לו, כי התפקיד שאני רוצה להביא לך, זה לקחת, להסיע דברים, ולהביא אותם לבתי חולים. ובבתי חולים לא יקבלו אותך. כי אתה בלי חיסונים, זה בעיה. אז מכילה, להתראות שלום. טוב, טוב, משמיים. 3 שבועות חולפים להם. נשאר שבוע וקצת, אחרונים. זהו, נגמר לו אבטלה. הוא מקבל עוד פעם שיחת טלפון, כמובן, קורות חיים, שלח לכל פינה, לכל מקום, והלך לכמה מוקדים, כבר לא החזירו לו תשובה. שבוע לפני שנגמר הכל, שבוע ואיזה יומיים, מקבל שיחת טלפון, שלום, מדברת עם יוסי, אומר, כן, עכשיו הוא רואה בצג, הם פלאפונים חכמים, שעושים בלגן, כתוב בצג, מי זאת? אה? מי זה? זו אותה שיחה, אותה אישה. שלום, מדברת עם יוסי, אומר, כן, עכשיו הוא יודע שזו אותה אישה. תגיד, אתה מוביל ככה וככה, אתה עושה ככה וככה, קורות חיים שלך ככה וככה, הוא אומר לה, כן. אני יכולה לפגש איתך? לא אין עבודה. אז הוא אומר לה, תגיד, לא התקשרת אליי לפני מספר שבועות? היא אומרת לו, לא. אז הוא אומר לי, זאתי. כי הוא יודע, קורונה, אני חיסונים, מה קרה? אז הוא לא אמר לה על הקורונה והחיסונים, הוא רק שאל אותה, זה לא את? היא אומרת לו, לא. הוא אומר לי, סניר, זאת מי, 100%. אני מגיע לרעיון עבודה. דיברנו, היא שאלה אותי, עניתי לה כל מה שאתה רוצה. ואז היא אומרת לי, מה הציפיות שכר שלך? זה הלשון. כאילו, מה אתה חושב שאתה רוצה להרוויח? מה הוא אמר לחבר'ה? מסיע דברים. לא מסעית, זה אותו קטן. אמר לה 12,000 שקל. אמרתי, אולי זרק את המספר הזה. עכשיו, היא לא מכירה אותו, לא איך הוא עובד, לא כלום. אמרתי, לא זרק את המספר הזה. הוא אמר לי, זה מה שמספיק לפי החודש. כי אני גם לא הייתי, אתה יודע, איזה... אמרתי לשם, זה מה אני רוצה, אני סומך עליך שתביא לי את זה. זהו. עמד מול 12,000. הסתכלת עליו, אומרת לו, תשמע, אין לי פה שום נהג בעבודה כמו שלך, שמרוויח יותר מ-10,000 שקל. שם זה המילים שהוא אומר לי. אבל אתה נראה לי בחור נחמד, קיבלת. אתה תקבל גם רכב עם דלקן, מתי אתה יכול להתחיל לעבוד? אמר לה, וואי, וואי, טוב, עוד שבוע, ומשהו נגמר לי אבטלה, אני אתחיל. גם סיים את האבטלה, גם קיבל מזכורת, גם קיבל רכב, מכר את הרכב שהיה לו, גם דלקן, כי צריך להסתדר מכל הכיוונים. זה הגמרא. אין בן דוד בא עד שהתייאשו מן הגאולה. איזה גאולה? אתה חושב שאתה גואל את עצמך? ביום שאתה חושב שאתה גואל את עצמך, שם תכף סתירות. חובות לבות לא אומר שהיה איזה מישהו יפגש איזה אחד, שהסופר סטיימן לא טועה. אמר לו, מה, איך אתה? אמר לו, כל זמן שאת כותבת, סוכר. למחרת נגדעה ידו. מה? ועוצ עם ידי, ביום שאתה תגיד השם, אני לא יכול לבד. השבוע הייתי בשיעור, לא, זה היה שבוע שעבר. הייתי בשיעור באיזה מקום בפתח תקווה. מדרשה כזאת של, זה של בנות, אבל היה בנים ובנות. הייתי מול הבנים והיה בנות בצד ימין. סוף השיעור מישהי אומרת, אני יכולה להגיד משהו מהעזרה. כן, בכבוד. שלום, קוראים לי תום.
אז הרבנית שם צועקת, לא, אבל החליפו לך את השם, כבר לא תום. כן, הרב החליף לי לרות. קוראים לי רות. טוב. כבוד הרב, תשמע טוב. אני, ככה היא מספרת, לפני שנה וקצת, בחורה, לא יודע, בת כזה, 26, 7, נקלטתי להיריון, והייתה לי הפלה טבעית. זאת אומרת, חילה מהכבוד, כן, היא הייתה איפה שהייתה, ויצא לה משהו מהגוף, היא הרגישה, היא רואה דם, וזה אומרת, מה זה? הלכה לבית חולים. הולכת לבית חולים, הגילו לה שהייתה לה הפלה, ואז שם אמרו לה אחרי הבדיקות, אולטרסאונד ועניינים, תשמעי, גילינו לך את המחלה בתוך הרחם. עשו לה בדיקות מקיפות, נתנו לה 3 חודשים לחיות. בחורה צעירה, מספר את כל הסיפור לעד כל הקהל. 3 חודשים את הולכת, דהו, נגמר לך הסיפור. היא אומרת 3 שבועות, אני יושבת בבית ולא מפסיקה לבכות. בחיות, בחיות, כל הזמן בחיות. לא אין, מה, אני הולכת למות, ילדה צעירה, אבל כאילו, הנחיתו עליי כזה דבר. אחרי 3 שבועות התחזקתי קצת מסרטונים, שיעורי תורה, והחלטתי, אני לא נופלת לעצבות של יצרה. נגמר. אני, את הזמן שיש לי לחיות, אני חיה בשמחה. התחלתי לעשות כל מה שדבר אפשרי שכדי להיות שמחה. היה לי ניתוח, לא הלכתי לניתוח, כבוד הרב. אמרתי, את השכל שלי אני זורקת על הקדוש ברוך הוא. לא אכפת לי. לא מעניתי כלום, ככה היא אמרה. הוא רופא והוא מרפא והוא צופה, הוא עזרה. היא אומרת, אחרי מספר חודשים, וואלה, אני חיה. עברו 3 חודשים, הלכתי לבדיקות. עשו לי בדיקות, בחורה בשם רות, עשו לי בדיקות, אומרים לה, תקשיב, יש שיפור במצבך. אמרה, יופי, שם עושה ניסים, אדון הנפלאות. עוברת שנה, עוד פעם בדיקות, בדיקות מקיפות כל הגוף. אומרים לה, תקשיבי, גברת רות, המחלה עזבה אותך לחלוטין. היא אומרת, כבוד הרב, מאותו זמן התחזקתי, חצאית, הבחורה הייתה מה שהייתה, היום היא להפך לחלוטין, במדרשה, בפתח תקווה. היא מספרת את הסיפור שלה ב2 דקות, איך הקדוש ברוך הוא הושיע אותה רק על ידי הביטחון והאמונה שלה בשם. פשוט זרקתי את השכל, תבין הרב, לא הלכתי אפילו ניתוח, שהיה לי ניתוח, קבעו לי ניתוח. אמרתי להם, אני מבטלת, לא הולכת. הגעתי לנקודה שאני לא, כלום, אין בעולם טבע יותר, יש רק את השם. נגמר. קיבלתי הודעה לפני 3 ימים. לפני 3 ימים קיבלתי הודעה. מישהי בת 43 כותבת ככה, שלום כבוד הרב, אני בת 43, בגיל 40, 3 ילדים היו לי, מגיל 40 עד גיל 43 ניסיתי להיקלט להיריון. לא מצליחה. אני ובעלי היינו טופלים אצל פרופסור במרכז הארץ, טיפולים, עניינים, 3 שנים של טיפולים, לא הלך כלום. הפרופסור אמר לנו בחנוכה האחרון, תפסיקו לנסות, זה גם גיל מבוגר, זה לא פשוט, כאילו מה זה מבוגר, זה לא כזה מבוגר, אבל בשביל להביא ילד, תפסיקו לנסות, זה לא הולך, זה לא כדאי, וזה יכול להביא לנזקים. זה לא ילד, אתם לא יכולים להביא ילדים בקיצור. במילים פשוטות, אתם לא יכולים להביא ילדים. בחנוכה האחרון היא כותבת את זה. ואז היא אומרת, ישבנו, ראינו שיעור תורה, אני ובעלי, יש לנו 3 ילדים, רוצים להביא עוד ילדים. שם ראינו בסרטון, אמרת, אתה רוצה מעל הטבע, תעשה מעל הטבע. אתה רוצה מעל הטבע, תעשה מעל הטבע. ככה היא, ככה היא ובעלה. בעלה אמר לה באותו רגע, אני רוצה מעל, אני רוצה ילד. אני לוקח את הטלפון שלי, עושה אותו כשר. היום זה מעל הטבע, חבר'ה? זה מעל הטבע היום. היום זה מעל הטבע. לקחת את הטלפון שאתה יכול לכתוב מה שאתה רוצה, ולראות, ופתאום אתה כותב, ואתה לא רואה, זה עוצר, זה מה זה, משהו שאתה לא רגיל. הלך, הזמין טלפון, רשמה מאיזה מקום, מאיזה זה, קשמת הכל. היא אומרת, הרב, באותו חודש נקלטתי להיריון טבעי רגיל. באותו חודש, לא תגיד עוד 2-3, אותו חודש. כשעם ישראל ירדו לגלות בבל, אומר הזוהר הקדוש, ככה אומר הזוהר, ירדו לגלות בבל, מה אמרו? השם עזב אותנו. לפעמים אנחנו מרגישים, תשמע, מה קורה איתי? השם נראה לי שכח אותי, אני כבר בן 30, אין לי אישה, מה קורה? אתה נתחתן. מה עם הפרנסה שלי, כבוד הרב? נראה לי השם שכח אותי. אומר הזוהר, על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו, כולאון בכו על גלות עדי בבל. כל עם ישראל בכו על גלות בבל. למה? כדעלו בגלות עדי בבל, חשבו, דהלת לאו קיומה לעלמין. הם אמרו, זהו, אין לנו קיום, אנחנו הולכים למות, כולם. כל עם ישראל, עם ישראל חס שלום נכחד. ככה הם חשבו, בגלות בבל. תחשבו איזה אסונות היו שם. אדם של, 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 של היהודים עד האף של הסוסים. איזה גובה. 1.5 מטר, 2 מטר. אתה מה זה? האדם היה זורק סלעים שם, זורק. כתוב במדרשים, בגמרות.
על אבן אחת אומרת הגמרא מסכת גיטין, נבוזרדן רצח שם למעל 900 אלף ראשים של יהודים. אתה קורא סיפורים, אתה לא יודע, תשמע, מה זה הדבר הזה? וזה לא היה, לא חס שלום שזה 5-6 שנים, כמו השואה 5-6 שנים, זה היה מבהיל. גלות בבל 70 שנה. שיחקו איתם כפות, שיחקו איתם. אתה יודע איזה השפלות? הם הגיעו למצב שהם אמרו, השם עזב אותנו. אין, השם עזב אותנו. החטאים שחטאנו, זהו, השם לא רוצה אותנו. אומר על זה הזוהר. אמרו, אין לנו קיום לעולם, שהרי השם יתברך עכשיו יקלון, עזב אותנו, ולא ישגח באון לעלמין, לא ישגיח עלינו. תראו מה כותב הזוהר עכשיו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, באי שעתה, באותה שעה שככה הם אמרו, קרא קודשה ברכו לכל פמליה שלו. אומר, הזוהר קרא לכל הפמליה. זוהר, פרשת שמות. לכל פמליה שלו, לכל קדישין, המרכבות הקדושות, וכל חיליו, וכל משרתיו. ואמר להם, מה אתם עושים כאן? ומה ילדיי האהוביי, בניי רחימיי, בגלות? מה הילדים שלי בגלות? אומר הזוהר, ואתם פה? מה אומר למלאכים? מלאכים בשמיים, מה אתם עושים פה? מה אנחנו עושים? אנחנו בשמיים, מלאכים, מה נעשה? מה זה מה תעשו? עם ישראל בגלות! נו, אז מה אתה רוצה שנעשה? תראו מה אומר להם. קומו, קומו כולכם, לבבל ואני עמכם. מה אומר השם? אנחנו גם יורדים לגלות, לא יושב בכיסא הכבוד, בואו. הם בגלות, גם אני בגלות. אתה יודע שכואב לך, מה כואב לקדוש ברוך הוא? אמו אנוכי, צרה. בכל צרתם, לא? השם אומר, אתה צר לך, אני צר לי גם. אתה יושב על הרצפה, אני יושב על הרצפה. אתה חושב, אני יושב למעלה, מבסוט? השם רוצה שנרקוד ונשמח, הוא לא רוצה שנשב עצובים על הרצפה. אומר הזוהר, אדנחתו לבבל, כשירד השם יתברך עם המלאכים לבבל, התפתחו שמיה. יפתחו השמיים. ומה קרה? ושרה רוח הקודש על יחזקאל הנביא. וראה מה שראה. ואמר את זה לעם ישראל. לא האמינו לו בהתחלה. אז הוא הסביר להם מה היה בדיוק. כיוון דחמו ישראל כך, ראו את זה בעיניים. וואו! השם יורד עם כל המלאכים! חדו. מה זה חדו? סמכו. חיכו. בגלות! בגלות! הוא בגלות! אין לו אישה, אין לו פרנסה, שוחטו לו את הילדים. צוחקים. מה אתה צוחק? חדו, למה? כד שמו מילין מפומדך, שמו ככה, לא חששו על גלותון, דאי ידעו דקות שבחו לשווי כלום. מה הכי כאב להם? השם עזב אותי? וואי וואי, מה אני אעשה? שהם הבינו השם איתך נשמה, כל צרתם נוצר, בחולי, בשמחה, בעצב, בניצחונות, בהפסדים, השם איתך בכל מקום. רק מה השם רוצה מאיתנו? אתה רוצה להצליח, אומר השם? סמוך עליי, ארחב פיך, ואמר לו, אומר החזון איש, כפי המדרגה שישים ביטחונו, כך יעלה ויצליח. רוצה הצלחה בחיים? תחיל לפתוח בשם. אם מישהו אמר לי, תשמע, אבל שמרתי שבת, אמרת ברכה, אין ברכה. אם תשמור שבת בלי ביטחון בשם, לא יהיה לך ברכה. לא מספיק המצוות שאנחנו מקיימים, כי הם לא מספיקים להביא לנו את מה שאנחנו רוצים, אומר הספר העיקרים. אתה חייב לעשות את המצוות שאתה מקיים, וגם לסמוך על השם שזה מה שיביא לך. את הדברים הכי טובים שיש. הכי טובים. שבוע שעבר היה לי שיעור, לא, לפני 3 שבועות בערך, כן, היה לי שיעור ברמלה. שיעור ברמלה. היה שם מרן הרב יצחק יוסף שליטה, השם ישמרו ויחייהו. רק לשבת לדוד, כל העוונות נופלים לך, זהו, הלכו. ישבתי לידו, הוא סיים, אני דיברתי. סוף השיעור עשינו קבלות ברמלה, קם לי בן אדם. הרב! אשתו ואחי ואשתו לא מצליחים להביא ילדים, אני רוצה שיהיה להם ילדים. מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, רגע, תגיד לי מה אני דוד המלך. מה איפה אני יודע מה אתה רוצה? לא, הרב, תן לי איזה קבלה, חזקה. איך אני יודע על כל הסיפור הזה? כי א', זה בחור שהגיע לשיעור ואני התנהלתי מולו, שכחתי מהסיפור הזה. יום ראשון האחרון, היה לי שיעור בראשון לציון, הוא קם, סיפר את כל הסיפור. אמר לי, רבא, אתה לא זוכר אותי? אני עשיתי ככה. מול כל הקהל. הבחור הזה, שאלתי אותו אם הוא שומר שבת, אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה לומד תורה כל יום? אמר לי, לא. אמרתי לו, כל יום שעה תלמד תורה, שעה אחת תמימה, אתה והשם יתברך, שעה אחת, 3 חודשים. הוא חשב? אמרתי לו, בעזרת השם, ילדים לאחיך. אמר, קיבלת. אמרתי, מה אני קיבלתי? קיבל את זה השם, מה אני קשור? אמר לי, כן. אמרתי, בירכתי אותו, אמרתי לו, בזכות הקבלה הזאת, יהי רצון שאחיך יזכה בעזרת השם לילדים, בן זכר השנה עוד. אמר לי, אמן. יום ראשון הוא עולה לקהל, אמר, אני חייב לספר משהו, חייב לספר משהו, כולו דלוק. אמרתי לו, מה קרה? תספר כך, אומר לי, לא, אני לא מספר, אתה תספר ואני אגיד לך. אמרתי לו, כך תספר, אומר לי, לא, אני מתבייש. טוב, דבר איתי, אני אגיד להם. עכשיו הוא מספר, אומרים, אבל לא שומעים אותו. רגע, אני אגיד לכם מה הוא אמר. הוא מספר ואני אומר להם. מספר את כל מה שאמרתי לכם עכשיו, אז הוא אומר שאח שלו דיבר איתו. עכשיו,
אומר, תשמע, שלומי, שומע? אל תספר לאף אחד, אשתי נקלטה להיריון. אשתי נקלטה להיריון. יא רב, מה זה? דרך אגב, אני נזכר בבחור הזה עכשיו, וזאת בת 43 שאמרה בחנוכה, מה אמר על הרב? הפרופסור, סליחה. אין לה סיכוי, נכון? בעלה קיבל על עצמו טלפון כשר, נכון? היא אומרת לי, הרב, נקלטתי להיריון, אני בהיריון לא פשוט, זה הריון כזה כמו בסיכון, תתפלל עלינו, רשמת השם שלה, ותספר את הסיפור הזה לקידוש השם. אתה רואה אנשים, לא תגיד עכשיו, תשמע, בן אדם כל היום לא מתורה, איזה בן תורה, אתה יודע, מהבוקר עד הערב, חי את השם כל רגע. הפשוטים, שהם אומרים, עזוב אותי מהשכל. לא מגיע לי, אני יודע, למה מישהו צדיק מגיע לו? חבר'ה, מישהו צדיק מגיע לו, תגידו כן, זה טעות. משה רבנו לא מגיע לו, אני לא אומר את זה. חובות לבות כותב את זה וגם אור החיים הקדוש. שניהם כותבים, זה דרך אגב, זה גמרא בערכין. גמרא אומרת במסכת ערכין, אלמלא הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא יכולים לעמוד בדין. אתה יודע איזה גמרא מפחידה הזאת? חובות לבות כותב, תקשיב למילים. חבל שאין לי את זה פה. גם אם תקבץ את כל מצוותיהם ומעשיהם הטובים של כל בני העולם, כל בני העולם, קח את כולם, כולם, כל הצדיקים, ותיתן את זה לבן אדם אחד. לא מספיק אדם זה לשלם על טובה אחת מטובותיו של הבורא יתברך. אז יוצא, יוצא, שגם משה רבנו וגם יצחק מהעולם התחתון, שניהם לא מגיע להם, בתכלס. זה מה שיוצא. רק מה? כשאתה מקיים מצוות ושומר שבת, אתה מראה לשם יתברך, אני איתך, השם, הנה אני איתך. אומר השם, כן, אתה זכאי, רק תאמין בי אבל, אם אתה לא תאמין בי, איך אני אתן לך? זה אמור לקרב אותך לביטחון. כי אם אין לנו בסוף את הכיווי הזה, את התקווה, אני מקווה, אומר החזון איש, השגחתו יתברך היא לפי מידת הביטחון שהאדם משליך יבוא על בורו. כשהחפץ חיים נפטר, עליו השלום, לפני 100 שנה, כל אירופה, שממה, כל גדול, בהספט שלו, גדולי ישראל לא יכולו לדבר. לא יכולו לדבר. רצו להגיד משהו, מה אפשר להגיד? גדול הדור נפטר, למי נפנה? דור יתום, זהו. חפץ חיים היה אבא ואימא של כל הגדולים, של כולם. עלו כמה גדולים לנסות לדבר, אין, מה יגידו? רוצים להגיד מה? לא יכולים. קם רבי ירוחם ממיר, דפק ככה על הסטנדר, בום, על מה שהיה שם, על השולחן. אמר להם, חבר'ה, תקשיבו טוב, החפץ חיים נפטר, אבל קשה, בספד. אני רואה שאנשים פה לא מצליחים לדבר, אתם צודקים כולכם. אבל תזכרו רק דבר אחד, החפץ חיים נפטר, אבל האלוקים של החפץ חיים לא נפטר. איזה דיבור זה. האלוקים של החפץ חיים לא נפטר. הוא תמיד חי וקיים. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל? אין, הוא תמיד חי וקיים. אדוני צילך על ידי מניח, לאן תלך? לתאילנד, לאן תלך? לאן תברח? לאן? איזה מחשבה תיקח אותך? רק בשבוע האחרון כמה צעירים באים לי אחרי שיעורים, הרב, כולי חרדות, כולי דיכאונות, אנשים בחרדות, אנשים בדיכאונות. אתה יודע איזה גלות אנחנו מונחים בכלל? אנחנו מה מדברים? בארץ ישראל בגלות של החיים. מה צריך? לא מספיק בוטחים בי, אומר בעולם. אתם לא מקווים לי. תפילות זה טוב, הלכות זה טוב. להגיד רנחם, להגיד לא נחם. היום עושים תפילין בבוקר, לא עושים תפילין. טוב מאוד. צריך ללמוד את ההלכות. צריך ללמוד גמרות. צריך לכתוב ספרים. צריך להשכים ולהרים לבתי כנסיות. צריך בן אדם לחברו. אבל צריך לפתוח בו. השם, עשינו כל מה שאנחנו יכולים. מפולן אתה רוצה לקחת אותנו? לא, באמת. אני אביא לכם עכשיו מדרש, אתמול לא קראתי אותו. כשאני קורא אותו, אני לא מאמין למה שאני קורא. באמת אני אומר לכם. זה לא תגידו עכשיו פה איזה חיזוק. חזל כותבים את זה. עם ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תיגל אותנו. נכון? תיגל אותנו. מה שמדבר אומר להם? למנצח מזמור לדוד, בך אדוני חסיתי על לבו שם. מדרש תהילים. השם, תיגל אותנו כבר! ככה אנחנו אומרים לו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, יש ביניכם צדיקים וירא שמיים? מה השם אומר? אין בעיה, אני אגל אתכם. יש ביניכם צדיקים? מה עכשיו אמרנו? השם יגל אותנו כי אנחנו צדיקים? אומר הספר העיקרים, זה לא בגלל הזכויות שלך. צא מזה, אחי. לא יספיקו. אז למה תגל אותנו? למה? יחל ישראל על אדוני. אז תראו מה כתוב פה גם במדרש. זה מחזק את דבריו, לא שהוא צריך חיזוק. הם אומרים לו, לא! לשעבר היה את אברהם, משה, יהושע, שמואל, שאול. אבל עכשיו, כי עם ישראל מתוודים, ככל שהדורות הולכים, מכחשת והולכת לנו. אין צדיקים. יחזל, בגרש תהילים, זה 2,000 שנה אחורה, רבותיי, 1,500. אמר להם הקדוש ברוך הוא, טוב, מה עושים? איזה תרופה ניתן להם? ביטחו בשמי ואני עומד לכם, שכל מי שבוטח בשמי, אני מצילו.
מה אומר השם? אין לך זכויות! אתה לא צדיק? אני לא, מה אני עושה? אז מה הקלף שלי? אתה הבאת אותי לעולם. תפתח בי. כביש עוקף. עוקף את כל הפקקים. כל המלאכים ממתינים. מי אתה? מי אתה? רגע, אני לא, אופ, אופ, אתה, אתה, אופה, מהצד השני. יוסף הצדיק, כשאמר לו אותו שר, למה אתה שר המשקים? תזכיר אותי אצל פרו, אחי. אין איזה זיכרון קטן, אה? מה קרה איתו? עוד שנתיים בכלא. אבל כשהוא עמד מול פרו, הוא תיקן את מה שהוא עשה. והוא הבין שהוא לא צריך להגיד לאנשים דברים לפי המדרגה של הביטחון שלו. אנחנו ברור שאנחנו צריכים לעשות השתדלות. כשהוא עמד מול פרו, הוא תיקן את הכל. מה הוא אמר לפרו? פרו אמר לו, אני שמעתי שאתה יודע לפתור חלומות. איזה חלומות, רבנו. השם יתברך יודע לפתור חלומות. מי אני? אלוהים יענה את שלום פרו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אופה, אם אתה בא בביטחון כזה, עכשיו אתה גם עבד, אתה הופך להיות מלך במצרים. מלך במצרים אתה תהיה. נגד הטבע, נגד ההיגיון, כתוב במדרש, נגד האמנה של מצרים. יש פה בעיה, אבל זה, איך אומרים כל הזמן שיש את האמנה של המדינה, משהו, נכון? חוקים של הזה. מגילת העצמאות. אז גם הייתה מגילת העצמאות במצרים גם, שאחד מהחוקים, עבד לא יכול למלוך. מה עושה פרו? יארה, מיארה, מה אומרת? אתה על פיך אישה כל עמי. אתה עכשיו השואה, אתה הולך לשלוט על הכל. מה, אני? אתה בטוח? השרים שם תופסים את הראש, כאילו מה קרה? הוא משכנע אותם גם. מה, לא ראיתם? הנמצא איש, נבון וחכם כמו בכל ארץ מצרים. מה אתם רוצים? קרא את כולכם. גם נמק. אתה עובר פה על חוק. לא משנה, עילת הסבירות, נהפוך פה את המהלכים. משחקים, הכל עושים, אל תדאגו. הפך להיות מלך מצרים. כשאתה הולך עם בורא עולם, אין פה חוקים, אין חוקים. למה, איך קיבלת את המדינה הזאת? את ארץ ישראל, איך עזרת לפה אחרי 2,000 שנות גלות? איך? מה היית זה צדיק? מה עשית? שאני דבר עושה מהלכים בעולם, פתאום אומות העולם, כן, כן, חיובי, כן, כן, מדינת ישראל, כן, כן, בטח, מגיע להם, זקנים, כן, מה, מה. לא רצו לראות אותך, לא רצו לראות אותך, איך פתאום רוצים לתת לך מדינה? ארץ, איך? איך? הכל מעל הטבע, אחי. יש פה יד מכוונת, רק מה? מטשטשת גם. יד מכוונת ומטשטשת. כל מגילה בפורים, כל המגילה, פעם אחת האלוקים לא מוזכר. הכל זה יד השם. תקרא את המדרשים. מלאכים יורדים, סובבים לו את הספר. הם באים, מזווים, מזיזים לו את הדפים, והדפים חוזרים. מה זה? מרדכי היהודי, וואי, אני חייב לתת לו איזה משהו. אופ, ספר הזיכרונות. פתאום, מה זה? מלאכים באים, הוא מציל, בדיוק הוא בא, שומע את זה. הכל כאילו, כאילו, הכל שם מטשטש. למה? הוא אומר לך, תשמע, יש לך בחירה. אתה רוצה לסמוך עליה, אתה תרוויח. תפסיק להגיד, לא, מה, תשמע, אני בן 30, מתי נתחתן? תשמע, רב, מה עם פרנסה? תשמע, לא מצליח בכל, אולי נלך. תעצור, תגיד, ריבונו של עולם. צדיק, רשע, לא משנה מה. אני צריך להיות צדיק. לא שם לך, תעשה עבירות, ועכשיו תסמוך על השם. לא. תעשה כל מה שביכולתך. אבל אם חסך את הנקודה הזאת, השם, אני מקווה, קווה אל השם, חזק ואמץ סביבך, קווה אל השם. השם, אני סומך עליך. אני יודע שאתה, אצלך הדלת פתוחה תמיד. אתם יודעים, אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא חבר. פגעת בו פעם, פעמיים, תשמע, זהו, מחקתי אותך. לוקח את המספר שלך, טיק טיק, מוחק. לא חבר. אחרי כתוב, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם, הוא מתהפך עליך בשנייה. ארור הגבר אשר יפתח באדם. איזה אדם? לא חבר שלך, אתה בעצמך. לפעמים אתה סומך על עצמך. ארור הגבר אשר יפתח באדם, באדם עצמו. אז היה סיפור באמריקה, בחור בן 40 בשם ג'יימס. הוא יושב ברכבת בניו יורק, ועולה אחרי כמה תחנות בחור צעיר כבן 20. כך הוא אומר. יושב מולו, אתה ברכבת. הם מתיישבים, הוא אומר, אני ליד החלון, והוא מצד השני מול החלון. כל תחנה שעוצרים, הוא ככה מסתכל מהחלון, בחוץ. נראה כי הם חפש משהו. עכשיו, אני ראיתי את הילד הזה, נראה מוזר קצת. כך הוא מספר, הג'יימס הזה. פתאום הוא פנה אליי. נכון, אתה מסתכל עליי ואתה לא מבין מה אני מחפש כל הזמן? אמרתי לו, כן, מה, אתה רוצה אני אעזור לך למצוא משהו? נאבד לך משהו? אומר, לא, לא. אתה רוצה לשמוע את הסיפור? אומר לו, כן. שנה שלמה לא ראיתי אנשים. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, שנה שלמה הייתי בכלא. זה היום הראשון אחרי שנה שאני בכלא, יוצא החוצה. אומר לו, על מה היית בכלא? אומר לו, תשמע, אני, כך הוא מספר לו, נולדתי במשפחה מאוד ענייה. ולפני שנה וקצת, המצב בבית היה חרפת רעב, לא היה מה לאכול. הייתי חייב סכום של כסף. אין, הייתי חייב, בכל מחיר הייתי חייב להביא את הכסף. ביקשתי מחברים, הלוואות, עניינים, לא הלך כלום. הבנתי ש... קלטה אליי רע, אין מה לעשות, כאילו, אין לי מנוס.
ואני יודע שזה אסור גם במצב כזה, אבל לא הייתה לי אפשרות אחרת. יצר הגבר עליי, הלכתי, עשיתי שוד. שוד, הצלחתי, גנפתי. אבל לא ידעתי שיש עליי מצלמות שקלטו אותי. לא עוברים מספר שעות, משטרה, הוציאו אותי, הוציאו אותי מהבית. שמו עליי אזיקים בכזה כוח וכאב. כאב לי מאוד האזיקים שנעלו עליי ככה בידיים, אבל כאב לי משהו הרבה יותר מהאזיקים. הבושה של אמא שלי. איזה בושה שהשוטרים הגיעו. וואי, וואי, הבן שלך גנב, הבן שלך גנב. משפחה, שכנות. האמא שלי לא יכלה לצאת מהבית מהביזן והבושה שהיא חוותה. תוך זמן קצר עשו למשפט, אין פה יותר מדי ראיות, מצלמות, גנבת, נגמר הסרט, אתה יודע, ונגמר הסיפור. נכנסתי שנה לכלא. הוא אומר לו, אני בשנה בכלא בוכה כל יום. אני יודע שאמא שלי הסתגרה בבית בשנה הזאת, לא יצא מהבית, מהביזיון. לא היה יום שלא חשבתי על אמא שלי. איך עשיתי להורים שלי דבר כזה? אמא שלי בעיקר, שכל כך גידלה אותי, טיפחה אותי. הוא אומר, וידעתי שיום שלישי הקרוב אני יוצא. זהו, אני משתוחרר. אבל לא ידעתי לאן אני הולך. אז כתבתי לאמא שלי מכתב לפני מספר ימים. כתבתי לה מכתב, אמא יקרה, זה בנך יחידך, אני הבן היחיד של אמא, שאוהב אותך מאוד. אמא, הדבר ראשון, אני רוצה לומר לך, שלא היה יום בכלא שלא חשבתי עלייך. אני אוהב אותך, תודה על כל מה שעשית בשבילי, ואת עושה בשבילי, ואני רוצה לומר דבר שני, שאני מצטער ומתנצל על העוול שגרמתי לך, ולא מגיע לך. אמא, בבקשה, תסלחי לי. ודבר שלישי ואחרון, אמא. יום שלישי הקרוב אני עולה על רכבת ואני יוצא, אני משוחרר, אמא, אחרי שנה. אני לא יודע אם את מוכנה לקבל אותי חזרה לבית אחרי מה שעשיתי לך. תשמעו טוב, לא יודע. כשאני אהיה על הרכבת, אמא, אני מבקש ממך דבר אחד. אם החלטת לקבל אותי חזרה, אנא ממך, בתחנה שאני אמור לרדת, שימי לי צעיף בצבע צהוב על הגדר. כשאראה את הצעיף, אני אבין שאת מקבלת אותי חזרה לבית ואני יכול לבוא. אבל אמא, אם אני לא אראה את הצעיף הצהוב הזה, אני אבין שוויתרת עליי, ואני אאלץ להמשיך קדימה עם הרכבת, לא יודע לאן. ואז הוא אומר אותו יהודי, אותו גוי, סליחה. מאותו רגע, לא רק הוא הסתכל כל תחנה, גם אני מחפש את הצעיף הצהוב הזה. לא של ביתר. אני מחפש את הצעיף, חפש. ואז אני אומר לו, רגע, אבל איפה אתה אמור לרדת? מה אנחנו מחפשים סתם בתחנות? אז הוא אומר לו, הנה התחנה הבאה. הוא אומר, אני והוא ככה. הרכבת נעצרה. מספר אותו ג'יימס הזה. ולא היה שם צעיף צהוב. היו שם עשרות של צעיפים צהובים תלויים שם על הגדר. עם פתק גדול, מכתב כזה, איזה פלקט כזה, פלקט. אמא אוהבת אותך, מחכה לך בבית. הוא אומר, חיבקתי אותו, התחלנו לפקוט. הוא הלך. אחים יקרים, אבא שבשמיים, הדלתות שלו תמיד פתוחות, לא משנה מה עשית, לא משנה מה אתה עושה גם. בורא עולם זה היחיד ומיוחד, שכמה שתבגוד בו, ותחליט לחזור בך, הוא יותר יאהב אותך. זה נגד ההיגיון. פגעת בבן אדם פעם, באשתך, בבעלך, פעמיים, פגעת בחבר, פגעת פעמיים, שלוש, הוא כבר יגיד, שמה, זה כבר דבר שחוזר על עצמו, לא מקבל יותר את הסליחה שלו. אומר הרבי משה קורדובה בספר תומר דבורה, ככל שאתה התרחקת ופגעת בו יותר, ומשם אתה רוצה לחזור לבית, אומר השם, עכשיו אני אוהב אותך יותר ממה שהיית בהתחלה, זה נגד השכל, חבר'ה. לא סתם אחרי אב מגיע אלול, חודש של תשובה, כי לפעמים נראה לאדם, שמה, השם הרחיק אותי, שבר אותי, הרס אותי, ריסק אותי, אולי אין לי כבר דרך חזרה, אומר השם, מה פתאום? הדלתות שלי פתוחות, בוא. מידים פתוחות. גם רגע לפני שאתה חושב שנגמר הכל. חז"ל מספרים על יהושע בן נון, שכבש בארץ ישראל הרבה הרבה אומות, נכון? ואז הוא ניצח את יריחו. לפני יריחו, השם אמר לו, תשמע, כל החרם שיש, זהב, כסף, יהלומים, כל מה שיש בגדים, אסור לגעת. אף אדם לא נהנה מהחרם, הכל הקדש אליי. טוב. יהושע בן נון הורה לכל עם ישראל לא לגעת בדולר שיש בארץ ישראל, של יריחו. אבל היה אדם אחד שלא הצליח להתאפק, איך קראו לו? עכן, עין חף נון.
אמר, אז מי רואה אותי? ראה איזה אדרת, אתה יודע, איזה ג'קט של בוס. אמר, בוא רגע, אתה לקח. שם לא היה מצלמות, אז אין בעיה. ראה כמה דולרים, לירון סטרנינג, טיק טיק טיק, שם בכיס, נעלם. מלחמה הבאה של עם ישראל מול העי, מתים 36 יהודים. יהושע בן נון מתחיל לבכות, בורא עולם, איך זה יכול להיות? בורא עולם, אתה אוהב אותנו, מה קורה פה? האורים ותומים אמרו לצאת, מה קורה? אומר לו, הקדוש ברוך הוא חטא ישראל. מי חטא? תעשה גורלות. מה קרה? מישהו מעל פה בחרם. מה? עושה גורלות, קצר את הסיפור, עוד גורל, עוד גורל, מגיעים עד בסוף למי? לאחן. תופס אותו יהושע, אומר לו, אתה לא מתבייש. ככה גנבת, עשית, תתוודה. בהתחלה הוא מנסה, אתה יודע, לא, תשמע, זה לא אני, זה כן אני, זה לא ידעתי. תתוודה, אתה מת! מת בסקילה, הוא ככה מת גם, אחרי כמה רגעים. אמר, אתה יודע מה? היה לי יצערה, ראיתי את האדרת, איזה ג'קט רציני, ככה, כסף לבד וזה, מה אני אעשה? יש לי יצערה, לקחתי! אמר לו יהושע בן נון, התוודת? תן תודה לשם כי אתה מסתלק מן העולם. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא ולך מפה. מת בסקילה. בגללך מתו 36 יהודים. רגע לפני שהוא מת, הוא מרים עיניים מהשמיים, אומר המדרש ילקוט מעל מועז, והוא מתחיל להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, סליחה על מה שעשיתי, תודה רבה לך שנתת לי חיים, אתה התחיל לברך את השם. נתן תודה לשם. השם, אני הולך לעזוב את העולם. ואני הולך חס שלום לקבל שם מכות, אחרי מה שעשיתי. אין לי מי יושיע אותי, אם לא אתה, אתה אבא שלי. תושיע אותי, אני לא יודע מה לעשות, כאילו זהו, אני הולך, תעזור לי. כאילו שעותך קיווינו ציפינו כל היום, אין לי מי לקוות. אמר לו יהושע בן נון, רגע לפני שהוא נפטר, תפתחו את המדרש, לא יאמן. תדע לך, אחן, שאתה עכשיו עוזב את העולם. ולא רק שאתה תיכנס להיכל בגן עדן, על התשובה שעשית עכשיו, אתה נכנס להיכל של משה רבנו, אברהם, יצחק ויעקב. קראתי את זה, הזדעזעתי. אתה יודע למה? כי הודית וקיווית. אין לי למי לפנות השם, זה רק אתה. אתה מקווה לי? בבקשה, בוא. בוא, אני אשאיר אותך, בוא. לא סתם הוא תיקן את עלינו לשבח, את ההמשך. על כן נקווה לך. על כן נקווה לך. על כן נקווה, ראשי תיבות, אחן. אומר רבנו ארי, על כן נקווה לך. עלינו לשבח, זה סוף התפילה. סוף התפילה, אומר רבנו ארי, שאתה אומר, אנחנו קוראים משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, באותו רגע שאתה עושה ככה את הקריאה הזאת, מה קורה בשמיים? אתה מוריד את כל, זה הכוונה שאתה צריך להבין, להוריד את כל השפע מהשמיים פה לארץ. כן, אנחנו קוראים משתחווים. זה השיא של התפילה, שמו את זה בסוף. לפעמים אתה יוצא, אתה יודע, אתה כבר באוטו, קוראים משתחווים, פותר הדלת של האוטו נכנס. בעוונות הרבים, חילה שזה, זה המציאות, כן, תפילת הדרך. אבל זה השפיץ של הפירמידה של כל התפילה, מפה אחרי ש... הנה, השם אני רוצה, אומר השם, אין בעיה, תכינו לו את המתנה הזאת, תכינו לו את זה, תכינו לו את זה, תכינו. אחרי שמכינים את הכל, רוצים להוריד לך את זה, איך מורידים את זה? אנחנו משתחווים. אבל רואים אותך בחוץ, באוטו, טוב, תשאיר את זה פה, מחר אולי הוא ישתחווה כמו צריך. אומר רבנו ארי, זה השיא, למה? על כן נקווה לך, אין יותר מזה. אין יותר מלקוות. איך אומר דוד המלך? עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגליי. מי יוציא אותך מיצרה? אתה יכול לצאת לבד. אומר אבן עזרא, מה זה עיניי תמיד אל אדוני? הנכון בעיניי. כי תא מרשת רגליי, שהוא תאוות יצרה, והנשמה נתפסת ברשת התאווה. מה אומר? עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת, איזה רשת? רשת יצר הרע, תראו מה הוא אומר. וזה דרך משל, שאם השם לא יעזור לו, אין לאל ידיו לצאת מהרשע, על כן הוא יוציא. שמעת? אתה לא יכול לצאת מהבלגן שלך, מהכעסים שלך לא תצא לעולם. מה, אנחנו לא רואים את זה על עצמנו? אני אומר לך את האמת, לפעמים יש דברים, אני רוצה לחזור בתשובה, אבל לא מצליח. עד שאני לא אבין. שמע, סניר, אתה לא יכול לבד. אתה לא יכול לבד. פנה אליו. מה לי, בחור, תשמע, הרב, באמת. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את הכל, אני אוהב את המצוות, אני לא מצליח בי, מחילה מהכבוד. הטלפון הזה מחק לי את החיים, מחק לי את החיים. אני... איך קוראים לאדם שהוא כל הזמן עושה משהו? ברח לי. לא אובססיבי. מכור, אני מכור. התמכרתי. למה אתה מכור? הוא אומר לי, לסרטים לא טובים. אני לא יודע לצאת מזה, לא יכול לצאת מזה. מה אני עושה? אני לומד תורה, אני כבר עושה הכל. גמרא כתוב, בראתי לכם את שערה בתרי תורה ותבלין. אין, לומד תורה, לא יוצא מזה. לא יוצא מזה. תשמע, עשיתי את כל מה שאפשר? עשית את הכל חוץ, את הדבר הכי חשוב. עיניי תמיד אל אדוני. האם אתה מאמין שהוא יוציא אותך משם? אתה חושב שאתה לבד, אתה בגלות בבל לבד, אז אתה לא תצא מהגלות הזאת. ביום שאתה תבין, השם איתי, השם איתי! אתה תתחיל לחייך, אתה תתחיל לצאת מכל הפגמים. שבוע הייתי בשיעור פה ברחוב את זה היה. בא לי בחור. אמרתי, רב, אתה זוכר אותי? את הפנים, כן, לא זוכר, מה היה איתך? הרב, לפני 3 חודשים באתי לך, אמרתי לך, אני לא יכול בלי סיגרות בשבת.
נתת לי עצה. התחלתי עם העצה הזאת, אני כבר חודשיים שומר שבת בלי סיגריות. אמרתי לו, אתה זוכר מה אמרת לי? אני לא יכול בלי סיגריות, לא יכול בלי... אתה זוכר מה אמרת לי? הוא אומר, כן. אני לא יודע, אומר לך את האמת, אומר לי הרב, אני חושב שזה נס כרגע, אני מקווה שזה יימשך, כי אני לא יודע איך אני לא מעשן בשבת. יש אנשים סיפרו לי, הם מעשנים קופסאות, קופסאות, כל יום חול קופסא. איך שנכנסת שבת, מה קורה לבן אדם בראש? כאילו ננעל לו משהו בראש, אין יותר סיגריות. אבל איך שיוצא שבת? טק, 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 הקופסאות, העניינים, הקפה, טק, טק. אני אומר לו, איך? הוא אומר לי, הרב, לא יודע. משהו בראש ננעל, אבל איך? בוא, תעשה את זה ביום ראשון. הוא אומר לי, לא יכול. אתה יודע למה? עיניי תמיד אל אדוני. כשאתה עשית, קפצת, אמרת, אני מנסה. מה האדם אומר, אני אבטח בשם לא אעשה כלום. רבנו, תעשה השתדלות. זה כמו שמספרים על שני חברים שהיו על שפת הבריכה, עכשיו קיץ, כולם בכל מיני מקומות, מקומות טובים, קשרים, כן, צנועים. שני חברים עמדו ככה על שפת הבריכה, אחד קפץ, המים הם קוראים, תח, תחיל להשתולל, תח, תח, תח. אמר לו, חבר שלו, איך המים? אמר לו, אחים קרים, אבל מתרגלים אחרי 5 דקות. אמר לו, זאת 5 דקות, אני אכנס. תגיד לי, מה, תטבע? כנס למים, אחי! אם לא תיכנס למים, בחיים לא ישתנה כלום. הייתי פעם מישהו באיזה מקווה, אתה יודע, עם הרגל ככה, 5 דקות הוא ככה, תגיד לי, מה קורה איתך? כנס, אתה לא תיכנס בסוף. אני יודע, אני כבר טבלתי, עצתי, התקלחתי, שמפו, התבוסומים, עניינים, עניבות, אתה עוד אני, איך תצא, איך? אתה רק קי, מה זה, מה אתה איזה? קפוץ אחי למים. מה זה לקפוץ למים? השם, אני רוצה שתוציא אותי מאיפה שאני מונח. אז אני מהיום, בורא עולם, אני רוצה לעבוד על הביטחון בך. אני אומר את זה לעצמי. אנחנו לא מספיק בוטחים פה. עד כדי כך שחזל אמרו לנו, בתפילת 18, אחרי שביקשת, רפאינו, סלח לנו, מודים אנחנו לך. מה זה מודים אנחנו לך? ראיתי אחד המפרשים אומר, מה אתה מודה לשם? זהו, השם, תודה שאני מקבל את הכל תכף. איך שאני מסיים את התפילה. אחרי שביקשת, ביקשת, נכון? מה זה מודים? מה המודים? אני מודה לך, אתה כל מה שביקשתי לך קבל. זה הביטחון שצריך להיות ליהודי. לא סתם בשולחן האורך סימן צדיקי, אומר בבית יוסף, למה עומדים בתפילה, רגליים צריכות להיות צמודות, ויד שמאל, יד ימין על יד שמאל, ככה. למה? למה? אומר הבית יוסף, בשם הארי אבואב, לומר לקדוש ברוך הוא דרך משל, איננו יכולים לזוז, כמו אדם שעזוק בלעדיך בורא עולם. אתה מתפלל, מה אתה אומר לשם השם, תראה אותי. רפאינו, השם, אני לא יכול לזוז. אני אפילו את התרופה לא יכול לקחת, תעזור לי. לא רוצה תרופות, רוצה אותך, אתה הרופא. מה אתה אומר להשם? אני לא יכול לזוז, מילימטר לזוז. אומר המדרש, שכל מי שבוטח בשמי, אני מצילו. שכן חנניה, מישאל ועזריה בטחו בשמי, ובשביל שבטחו בשמי, הצלתי אותם. מה היה איתם? נבוכדנצר עשה פסל, כמה אמה? 60 אמה, 30 מטר. אמר כל אומות העולם, המלכים, הוא היה שלט על כולם. כתוב בגמרא במסכת שבת, שהוא מת, הגיהנום התחיל להשתולל. כל אנשי הגיהנום התחילו לצעוק. אמר להם המלאך שממונה על גיהנום, מה יש לכם? אמרו לו, וואו, רק שזה לא יבוא למלוך עלינו פה. תבין, הם פחדו ממנו יותר מגיהנום. הוא היה מפחיד. לא הייתה בזמן שהוא מלאך בריאה שצחקה. מי שצוחק מת. הוא גרם לכולם לסבול. והוא עשה פסל 30 מטר, אמר כל אומות העולם יבואו, איזה אומות העולם? הוא המלך של כולם, כן? יבואו, ישתחוו בזמן שאני אגיד. תאריך, בשעה. חנניה, מישאל ועזריה אמרו, מה נעשה? נלך יחזקאל הנביא, נגיד לו שיבדוק אצל הקדוש ברוך הוא. האם השם יוציא אותנו, יושיע אותנו או לא? הלכו אליו, איך שהם באו, השם דרך צעק, מה זה? באו להחריב את ביתי? באו זה? גירש אותם. אמר לך, חכו שנייה. בור עולם, הם באו לשאול, הם רוצים למסור נפש. הם רוצים ללכת למקום הזה, וכשכולם ישתחוו, מה הם יעשו? עומדים. יגידו להם, מה אתם עושים? אנחנו משתחווים רק לאלוקים. לקדש את שמך. הם שואלים אם תעזור להם, אם תציל אותם. מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? לך תגיד להם שאם הם עושים את זה, הם ימותו. לא מציל אותם, לא עוזר להם. אז כאלה לא היה לו נעים, חזר. אלה רוצים למסור נפש. אמרו לו, מה? בורא עולם אמר שאם אתם עושים את זה, הוא לא עוזר לכם. אמרו לו, עכשיו נעשה את זה לשם שמיים, טוב מאוד, שלא יעזור לנו. עכשיו נסמוך עליו. הם הלכו, איך שהם הלכו, השם יתברך בא ליחס. כאלה אמר לו, אל תהיה עצוב. אמר לו, מה, אתה לא מציל אותם? אמר לו, סתם, עשיתי להם תרגיל, בטח שאני אציל אותם. רציתי לבדוק אותם, הם סומכים עליי באמת. הם הלכו ועמדו שם. בוא נה, מה קורה? אתם לא מתחבים, לא רק לאלוקים. זרקו אותם לאש. ניצלו או לא ניצלו? לאש. מה זה, הסתובבו, רקדו שם, מצווה גדול להיות בשמחה. אומר נבוכדנצר, בוא נה, אין צעקות, מה קורה פה? אמרו להם, יש פה ארבעה, לא שלושה. יש פה גם מלאך איתם, מסתובב איתם. נהיו חברים של המלאך. מה זה הדבר הזה?
הבוטח באדוני, חסד סובבנו. גם ככה השם לכל העולם עושה חסד. אין בן אדם, בן אדם שהיה, הוא יהיה בעולם, שמגיע לו משהו, הוא קיבל לא סתם פרשת ויתחנן בשבת. מה נקרא? ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. מה אומר משה לשם? תכניס אותי בבקשה לאן? לארץ ישראל. למה ויתחנן ולא ויתפלל? מה אומר רשי? שהצדיקים לא תולים במעשיהם הטובים, אלא במתנת... למה? למה? כי אין כמו מתנת חינם, לא כי אני צדיק. שמיים, אתה רציני? תכניס לי לארץ. לא, לא מגיע לי כלום. השם בבקשה, מתנת חינם. רק מתנת חינם. הם מבקשים מתנת חינם כי מבינים. שאתה בא בחסד, השם רק חסד. אלה זן אותנו ואת כל העולם כולו בטורו בכן. חסד. בחסדים, השם עושה חסדים. אז תבקש מהשם היום, בורא עולם, תוציא אותי מהגלות שאני מונח בה. אני לא יודע אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית. יש אנשים חיים 20 שנה, הוא לא הבאת אשתו, חי איתה, כל הם עצבנים, כל הם רבים. תשמע, הרב, מה אני אעשה? כבר יש לי ילדים, מה אני אעשה? אני לא... איך אני אעזוב את בעלי, כבוד הרב? אני כבר הרבה, יש לי 4 ילדים ממנו. מה זה זה? אתה חייב להיות, החיים שרצים להיות מתוקים ושמחים. לא סתם משיח נולד בתשעה באב. סתם הוא נולד בתשעה באב. למה הוא לא בא בשמחת תורה? פסח, גאולה, מה? שאומר לך, תשמע, נשמה, בחורבן, בצרות שלך. אם אתה תסמוך עליי, אני מקפיץ לך למקום הכי גבוה, יותר מהימים מסמיכים שלך בחיים. כמו טרמפולין, הטרמפולין, ככל שאתה יורד יותר, מה קורה? אתה קופץ יותר גבוה. ככה זה בחיים גם. איך אמר הרב, אני אסיים עם זה, איך אמר הרב מפונוביץ', רב כהנמן, הוא אמר, בלשון הקודש, אישה שעומדת ללד כל רגע, ויש לה צירים, תודה רגע לפני הלידה, איך היא נקראת, יושבת על מה? יושבת על המשבר. אז הוא אומר, בלשון הקודש, משבר זה אותיות מבשר. מה זאת אומרת? ברגע שהיא צועקת, איי, איי, צרחות, היום יש הפודורל, זה פחות. אבל כשהיא צועקת, איי, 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 תדע שמה הולך לקרות? עוד שנייה המתנה מגיעה. יושבת על המשבר, המשבר, זה הולך לבשר את הדברים הכי טובים. לא סתם רבי עקיבא עמד מול בית מקדש, שנחרב ושועלים יוצאים מהקודש הקודשים. כולם בחו, והוא אמר להם, מה אתם בוכים? צוחק להם בפנים. אמר להם, מה אתה צוחק? ואמרו לו, ניחמתנו. אמר להם, מה זה מה אני צוחק? אם רואים חורבן, בטח יהיה גאולה. אז נכון, צריך לקיים את ההלכה, לשבת על הרצפה ולפקוד ולעשות מה שצריך וקינות, מה שאתם רוצים. כי כך חזל קבעו. אבל תוך הבכי שלך, צריך להיות לך שם איזה זיק, ניצוץ. השם, אתה הולך להוציא אותי. מהגלות שלי לגאולה. וזה הלכה ברמב״ם. כל רגע אדם צריך לחכות לישועה. לצפות למלך המשיח. כל שנייה אנחנו נצפה לו. כל אחד ואחד בדברים שלו, גם בעניינים שלך, אחי. ביצע הרע שלנו, בפרנסה, בבריאות. תגיד לשם, השם, אתה תושיע אותי. וכשאדם פותח לשם ככה פתח ואומר לו, השם, אתה תושיע אותי, עם המצוות שאתה מקיים, אתה מראה לו, בונה, זה בן אדם, לא משחקים. זה בן אדם, אני מנהיה בטוחה זה. זה סומך עליי. זה גם, אני אתן לו כף אותו, יגיד, השם, אני סומך עליך שאתה עושה את הכי טוב בעולם. יהי רצון מפניו יתברך, שנזכה בית השם למשך צדקנו ברחמים, לגאולה ברחמים. כן יהי רצון ונאמר, אמן. בשורות טובות לכולם.